חרדי אחד תפס מונית בתל אביב, והנהג בירך אותו בבוקר טוב. מיד החרדי אמר לו, בוקר טוב אח יקר שלי. הנהג מונית הסתכל עליו במבט מוזר ואמר לו, אני לא יודע אם שמת לב, אבל אתה חרדי, אני חילוני, אנחנו לא ממש אחים. החרדי ענה לו, באמת? המורה שלי לימד אותי שכל ישראל הם אחים ואחיות. מי המורה שלך? שאל הנהג. החרדי ענה, אדולף היטלר. מה? הנהג היה עמום לגמרי, ואז אמר, מה אמרת עכשיו? תראה, לנאצים לא שינה אם אתה חרדי, חילוני, צפוני, מושבניק, קיבוצניק, לא שינה להם אם זה גברים, נשים, ילדים ותינוקות. הם מסתכלים עלינו כמשפחה אחת גדולה. הנהג התרגש נורא ואמר, אתה יודע, אתה אחד למיליון שזוכר את זה תמיד. החרדי ענה, עכשיו אנחנו שניים, וכל מי שישמע את הסיפור הזה גם יהיה אחד נוסף. חברים, מה באמת מאחד אותנו? כל אדם חי את חייו שונה, ולפעמים זה מרגיש כאילו אין קשר בינינו. אך התלמוד מלמד אותנו, כל ישראל ערבים זה לזה. מותר שיהיו לפעמים מריבות קטנות של אחים, אך בסוף היום אנו חייבים לשוב ולאהוב אחד את השני.